שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו עדיין במבחן בנושא המצאת תרגיל לתוצאה. אז כאן כתבתי לכם, כתבו תרגיל לכל תוצאה. יש לי כאן תרגיל חיבור, אתם רואים, יש לי פה את פעולת החיבור בין שני מספרים שבינתיים הם חסרים. אני מסמנת אותם כסימני שאלה, הם לא חייבים להיות שווים, והתוצאה תהיה 7. אז אני מסמנת על ישר המספרים את 7, ואני אלך בדרך הכי פשוטה, אני אסתכל מי הם השכנים של 7. זאת אומרת, התוצאה היא יותר גדולה, תמיד תוצאה של פעולת חיבור היא גדולה משני המחוברים. אז אני אסתכל שמאלה, מי נמצא ליד 7, מי הוא השכן היותר קטן שלו, ואני אראה, אני אמצא שם את המספר 6. אז אני אכתוב 6. ועוד כמה שווה ל-7, אז זה כבר קל לי. כי מ-6 להגיע ל-7 יש לי דילוג 1, נכון? אז 6 ועוד 1 שווה ל-7. פשוט. תחשבו על הדרך הכי פשוטה, ואז תבינו. חושבים פשוט. נעבור הלאה. יש לנו פה עוד שאלה. מספר ועוד מספר שווה ל-4, אז אני מסמנת את 4, זו התוצאה הגדולה ביותר. התוצאה 4 היא המספר הגדול ביותר מבין שני המחוברים, זה יכול להיות גם 4, 4 ועוד 0 זה 4. אבל בואו נראה מי השכן הקטן של 4, אז הוא נמצא משמאלו, גם 2 נמצא משמאלו, גם 1 נמצא משמאלו, אבל אני הולכת פשוט. בואו נראה מי השכן שלו. 3. אז מ-3 להגיע ל-4, מה אני עושה? אני מדלגת דילוג 1. אז 3 ועוד 1 שווה ל-4. באותה מידה, אם אני אקח את 2, אנחנו נמחק את אלה, כן? ואם רציתי, יש לי עוד תרגיל, שווה ל-4. 2 ועוד 1, דילוג 1, שני דילוגים, 2, הגעתי גם ל-4. אז 2 ועוד 2 שווה ל-4, ועכשיו מה שנעשה, נלך הלאה, שמאלה, 1, 1 ועוד 1, 2, 3 דילוגים, אז 1 ועוד 3 שווה ל-4, ונלך עוד יותר שמאלה, לאן נגיע? 0, 0 ועוד מה? 0 ועוד 1. 2, 3, 4 דילוגים, נכון? 0 ועוד 4 שווה ל-4. נכון? יופי. אז נתנו פה מספר אפשרויות, הראינו לתרגיל הזה, והראינו שהתוצאה היא תמיד הגדולה ביותר או השווה כשמוסיפים 0, ולהתראות בשיעור הבא.